אחרי שנה שלמה שבה שר האוצר עסק ובעיקר דיבר על עניינים חברתיים, מזון, דיור, יוקר המחיה, ביום ראשון הקרוב מביא לאישור הממשלה מהפכה בבורסה, הפרטה שלה והפיכתה לחברה למטרות רווח, תוך סילוק הבנקים מן השליטה בה בפועל, ואולי להוציא אותה מהייבוש. טוב, אנחנו נשאל את פרשננו אלדד תמיר ואמיר חייק, מה דעתם על הפרטת הבורסה. חייק, אתה רוצה להיות ראשון? אני עושה מה שאתה אומר לי, אתה יודע. אז קדימה, תהיה ראשון. יאללה. אני חושב שהדבר הטוב ביותר בבורסה זה הבניין החדש של היום. כי חוץ מזה אין שם כמעט כלום. הבורסה שוממת, אין שם, לא קורה שם שום דבר, וזה בעיקר בגלל הרגולטורים. בעיקר בגלל כל הרגולציה שניתחת על החברות שנסחרות בבורסה בתל אביב. ואני רואה חברות שמתעסקות בעיקר בצ'קליסט של הרגולציה במקום לנהל את החברות. וההפרטה הזאת תעזור? וההפרטה הזו היא נורא נחמדה, היא לא תוביל לשום מקום. כלום? כלום. מה, לא יעזור שום דבר? זה שיקטילו את חלקם של הבנקים? רגולציה. אני מסכים עם אמיר לגבי הרגולציה. זה משפיע על הבורסה, זה לא קשור לזירת המסחר. ההפרטה הזאת והמהלך הזה שיושב ראש הרשות ומנכ״ל הרשות עושים, היא בסך הכל מאוד מאוד חיובית. ראינו את זה במקומות אחרים, במדינות אחרות. צריך לנתק את הקשר בין הברוקרים כרגע שמנהלים את המערכת הזאת, ובגלל זה אנחנו משלמים גם עמלות מאוד מאוד גבוהות. מה המטרה אבל? המטרה היא לייצר זירת מסחר, זה לא קשור לרגולציה שאתה צודק, זה צריך לפנות לרשות. זירת מסחר הרבה יותר משוכללת, הרבה יותר מודרנית, מחוברת לבורסות אחרות, אפשרות של שכירות יותר גבוהה. הצעד של כחלון יעזור? אני חושב שכן, אני חושב שברגע שזהות האינטרסים תהיה כזאת שיש פה חברה שנועדה לייצר רווח, לעשות דברים יותר טובים, לעשות מהלכים אסטרטגיים, ולא לשמור על אינטרסים של 14 חברים, יהיה הרבה יותר טוב. יכול להיות... לא, אני אומר, אם זה יקרה, אז כל אחד מכם יוכל להגיד, אמרתי לכם, וגם להשמיע את הדברים. יהיה יותר טוב, זה צריך עדיין לפתור את הבעיות של הרגולציה. אין הנפקות, כי הרגולציה הורגת אותם. טוב, אז אנחנו נמשיך ועוד מעט נתראה.